במגזין שלנו הערב פותחת כתבה לא שגרתית של הבירוקרטיה. דוב גילהר עכשיו איתנו. שלום דובי. כן, שלום אשרת. הסיפור שאנחנו מביאים הערב צריך לעניין כל מי שאוחז בסלולר, שיש לו וי-פיי בבית, משתמש במיקרוגל. אם אשרת את מרגישה שייכת, את בהחלט צודקת. בעצם כולנו בעסק, מדובר במחלה חדשה, EHS שמה, אלקטרומגנטיק הייפרסנסיטיביטי, רגישות יתר לקרינה אלקטרומגנטית, שעוד ועוד מדינות בעולם מתחילות לזהות אותה ולהכיר בה. אצלנו כמובן עדיין לא. לדעת מומחים רבים אשרת תהיה המחלה של המאה ה-21, לא המגפה. וזאת באמת מחלה. ולדעת מומחים זו באמת מחלה. יש מומחים אחרים שחושבים אחרת. זה מה שעושה את הסיפור מעניין. הנה. אמיר? כן. בוקר טוב, זה דוב גילהר בוקר בהרצליה. האיש שענה לנו על הטלפון היה מאוד קונקרטי בתנאי הסף לראיון איתו. לא ראשון מצאתם את הבית שזה לא כזה פשוט. אם אפשר לחבות את הסמארטפונים וסלולריים, אם יש לכם מיקרופונים חוטיים במקום אלחוטיים, זה יעזור. וכל ציוד אלחוטי בעצם שיש לכם, לא להחליף. איך אנחנו מתמודדים איתו. יום אחד בהמשך חייכם יש סיכוי שתזכרו את הכתבה הזו. זה אולי יקרה כשתקראו תוצאות של סקר עולמי שמאבחן את נזקי הקרינה האלקטרומגנטית, אולי כשתתחילו לפגוש עוד ועוד אנשים שמסרבים לדבר איתכם בסלולרי, או חלילה כשתתחילו להרגיש את התחושות הפיזיות הקשות שחש הבחור הזה, אמיר בורנשטיין, בכל פעם שמופעל לידו מכשיר מפיץ קרינה. כשאני נחשף לדברים מסוימים אני מרגיש מיד, בתדר גבוה לסלולר GSM אני מרגיש מיד. הדלקת סלולרי זה דבר שאתה מרגיש אותו פיזית, זה מה שאתה אומר. כן, גם הדלקה, גם כניסה של שיחה, כניסה של SMS, בייחוד במה שנקרא GSM. כרגע הרמה פה היא אפסית. אמיר איש הייטק, נשוי ליפעת, עורכת דין במקצוע, אדם מהיישוב, שפוי לחלוטין, סופר אינטליגנטי, רק מה? רגיש לקרינה. אתה מרגיש כניסה של כאב ראש, דרך הצד של הראש, פתאום פיקוקים באוזניים, וחום בצד של הפנים, זמזום רק אחר כך. ואז כאב... אני תמיד מתאר את זה כאילו מכניסים לך שיפוד דרך הרקה, ומתחילים לסובב לאט לאט. כולנו רגישים לקרינה, קרינת השמש, קרינת רנטגן, קרינה גרעינית. כולן קרינות מייננות כאלה שגורמות לשינויים ברקמה האנושית, סוגי קרינה שהנזקים הבריאותיים להם לא היו ידועים בעבר, והיום כולנו חכמים. כמעט המטריה מצפצף, אנחנו בעצם נמצאים כמעט מתחת לאנטנה. אבל יש את הקרינה הבלתי מייננת, זו שלכאורה לא גורמת לנזקים בריאותיים. קרינה של מכשירים סלולריים. קרינה אלקטרומגנטית של מכשירים חשמליים. היום בעולם מתחילה להתגבר המודעות לסכנתם, בארץ עדיין גופי הממסד רדומים. הבעיה שלא אצל כל אחד יש אותם תסמינים. אחד יש לו יותר כאב ראש, אחד יש לו יותר מרגיש עייפות, עצבנות, חוסר תפקוד, אחד מופיעים אצלו כתמים על האור, והסימנים לרגישות מקרינות אלקטרומגנטיות דומים בתגובות למה שקורה לאנשים שרגישים לפרחים, לדגים, לכימיה, לדברים כאלה. זה כובע נגד קרינה? זה כובע רגיל של נייקי, עם בטנה מיוחדת שהיא נגד קרינה. היום הוא בן 38, אבל ברגישות לקרינה הבחין כשהיה בצבא, כשהשתמש לראשונה בטלפון סלולרי. הרגשתי כאב מיד, תוך 3, 4, 5 שניות, אחרי 20 שניות לא הייתי יכול יותר לדבר, חזרתי את המכשיר, ואמרתי תודה רבה. מאז זה רק הלך והחמיר. לכל יציאה יש מחיר. קניות בסופר. נגיד שאני מגיע לקופה ויש תור, ובתור עומדים אנשים שגרים בסלולר, אז אני צריך לוותר על התור. אם נבחלתם ממצבו של אמיר, נסביר שהרגישות שלו לקרינה מוגדרת בינונית. אנחנו מגיעים לבית במודיעין, ביתו של אברהם טחובר, אבא של דפנה. לא אומרים להכיר. הוא עצמו אינו רגיש לקרינה, אבל הפך למומחה גדול בתחום בגלל ביתו. להיות אבא של דפנה זה פול טיים ג'וב. הסיפור של דפנה טחובר בהחלט זכאי לכותרת סיפור בלהות. התמונות האלה צולמו בידי צלם ישראלי בניו יורק, נדב נויהוז, העוקב אחריה לסרט דוקומנטרי שוודאי יעורר סקרנות בעולם, אם לא בהלה ממש. My name is Daphna Tachover. I'm 39 years old. דפנה טחובר הייתה עורכת דין מצליחה בניו יורק, עבדה עם כל האלקטרוניקה הסלולרית האפשרית עד שלפני כמה שנים היא תלתה אצלה הרגישות לקרינה. Years ago, I went to buy a new computer. Suddenly I had all kind of weird symptoms. I started having tingling feeling in my fingers and my feet. But then I tried to touch my cell phone. And if I'll try and put it to my ear and speak, I feel like something is drilling in my brain. אברהם טחובר הוזק לניו יורק כדי לטפל בביתו של נגד עיניו נאנקה מכאבים. המצב הלך והחמיר, כבר לא יכלה לישון בבית. כל ערב הייתה יוצאת מהבית וישנה באוטו. 7 חודשים. 7 חודשים, דפנה, הבת שלך ישנה במכונית ברחוב? ב-0 מעלות, במינוס 10 מעלות. בגלל שבבית הוא היה רווי קרינה אלקטרומגנטית? נכון.
הדעות על התופעה חלוקות. ארגון הבריאות העולמי מכיר ברגישות לקרינה, אבל טוען כי זו תופעה נפשית ולא פיזית, ואולם עוד ועוד מדינות לוקחות אותה ברצינות. בשוודיה 3% מהאוכלוסייה מקבלים הכרה כנכים בגין הרגישות. בגרמניה הצהירו 2,000 רופאים כי הם מכירים בקשר בין הסלולר למחלה. באוסטריה הכיר ארגון הרופאים ברגישות לקרינה כמחלה, בספרד הוכרה המחלה כנכות לכל החיים. בצרפת הוקמו כפרים לאנשים הרגישים לקרינה. בארץ אנחנו רחוקים מכך שנות דור. אני באתי לרופא ב-2007, הוא שלח אותי לנורולוג, הנורולוג עשה לי את כל הבדיקות האפשריות, קבע שאני בריא כמו בן אדם בן 20, הייתי בן 32, נתן לי כדורים להרגעה. טוב שלא שלח אותך לבית חולים פסיכיאטרי. יש לנו, אני פגשתי כבר אנשים שהגיעו הנה, רגישים לקרינה, ששלחו אותם לאבחון פסיכיאטרי, ואמרו להם, כדורים פסיכיאטריים מיד, לא היה ספק למערכת הרפואית מה לעשות עם זה. ככל שנצא החוצה מהמבנה, יותר אנטנות ייכנסו למשחק. למה יש עניין לגופים ממשלתיים או חברות כלכליות לשלוח את הרגישים לקרינה לבדיקות פסיכיאטריות? דווקא נתהה בהמשך, אבל לדפנה טחובר בארצות הברית הכאבים מהקרינה האלקטרומגנטית והסלולרית הפכו למוחשיים מאוד. בשבועות הראשונים היא חשבה, אתה חשבת שהיא מתחרפנת? דפנה בחיים לא מתחרפנת. איבדה את השפיות? לא חשבתי את זה אפילו רגע. לא עברה לך מחשבה כזאת? עוד ועוד מחקרים בעולם טוענים לקשר בין קרינה אלקטרומגנטית לבין תופעות המחלה, אבל ישראל הרשמית דוחה אותם על הסף. כל ועדות המומחים נכון להיום קבעו שלא הוכח שאכן הרגישות הזאת לקרינה, שאנשים טוענים שהיא מקרינה, אכן נגרמת כתוצאה מהקרינה. הבחורה מסכנה בניו יורק, שלא מסוגלת להיות בסביבת לא אנטנה סלולרית ולא טלפון סלולרי, היא ממציאה? אני לא טוענת שהיא ממציאה שום דבר. הבחורה הזאת היא באמת סובלת וליבי עליה, והיא צריכה טיפול, והיא צריכה טיפול רפואי בסימפטומים שהיא חשה אותם. רפואי נפשי? אני לא אומרת רפואי נפשי. קודם כל אני לא בדקתי אותה ואני לא הרופאה שלה. היא צריכה ללכת לרופא שלה, ותלוי מה התופעות שלה. חזרה לניו יורק, הרגישות של דפנה לקרינה רק הלכה וגברה, ורק התרחקות מהעיר הגדולה אפשרה לה לשרוד את היום. כל מטוס שעובר, היא מרגישה אותו לפני שאתה שומע אותו. זאת אומרת, עכשיו הגיע מטוס משם. דפנה מתחילה לחפש בנרות מקום מגורים מתאים ביערות של מדינת ניו יורק. התחלנו לחפש בית. אנחנו בדקנו בערך 500 בתים. פיזית בדקנו איזה 100 בתים. I don't feel good here. I feel like my ears are burning. There is right now 2,800 microwatt per square meter. Let's get out of here. There's no point. That's not going to be a house. כללי החיפוש היו ברורים, רחוק מאנטנות סלולריות, רחוק מחוטי מתח גבוה, רחוק מציביליזציה. מתוך 500 בתים נמצא רק אחד מתאים. Unbelievable. It's 0.001 and it doesn't change. It's so good. אז למה בארץ לא מכירים בקרינה ובהשפעותיה? יש מחקר גדול מציגים לפרופסור סידלצקי כמה מחקרים שמוכיחים את הקשר בין הקרינה לסימפטומים, אבל היא לא מתרגשת. לכל דבר בעולם אפשר למצוא מאמרים כאלה וכאלה. השורה התחתונה היום היא שלא קיימת הוכחה שהתופעות הבריאותיות שאנחנו דיברנו עליהן, ושאני בהחלט מסכימה שקיימות, הן בהכרח נגרמו כתוצאה מהקרינה. העולם כולו הולך במעלה נהר הקרינה. הדור הרביעי של הסלולר יפיץ קרינה הרבה יותר מקודמו. בשעוני המים והחשמל כבר יש מודם סלולרי. הווי-פיי תוקף אותנו בכל החזיתות. ווי-פיי בבתים, ווי-פיי במכוניות, ווי-פיי ברחובות ובבתי הספר קרוב למוח של ילדינו. בכל זאת, לפני שהוכרעה השאלה האם זה בכלל טוב לבריאות. אני ואתה חיים באותה מדינה. הרי זה ברור לחלוטין שהציבור והטכנולוגיה הולכים כל הזמן לקראת הגברת הטכנולוגיות האלו. אולי בתפקידו של משרד הבריאות לומר לציבור, אתה טועה, אסור ללכת בכיוון הזה. משרד הבריאות לא יכול להגיד כזאת אמירה מכיוון שאין לה בסיס מדעי. אני חושב שבסופו של דבר זה יקרה. בסופו של דבר תגיע ההוכחה הסופית. ההוכחה הסופית זה שפשוט אתה תכיר יותר ויותר אנשים שנפגעו וששילמו בבריאות או בחיים שלהם על הנושא הזה. אז אם השתכנעתם בסכנותיה של הקרינה האלקטרומגנטית, מה עושים כדי להפוך את הבית לבטוח יותר? אמיר לוקח אותנו לסיור. כל החשמלים מחוברים לרב שקע הזה. כלל ראשון, קבעו את המכשירים החשמליים כשאין להם שימוש. כאן יש אפשרות לחבר לפטופ חוטי. כלל שני, רדו מהווי-פיי, פזרו תחנות עבודה קוויות למחשב בבית. קלט חוטית. כלל שלישי, עדיף את ההארד דיסק להרחיק מהגוף. דרך הקיר יש כמה שעוברים ונכנסים כדי להרחיק את היחידה הזאת, היא פולטת קרינה בתדר נמוך ותדר ביניים. את המקרר להרחיק מחדרי השינה, בוודאי לא להציב מיטה שבינה לבין המקרר יש קיר. יש פה גם מיקרו, אבל הוא משמש לאחסון של המתקים. ומעל הכל זהירות וצמצום מינימלי בשימוש במכשיר המיקרוגל.
002. זה עדיין דבר מדי בשביל דפנה? כן. אז מה יהיה עם הסיפור העצוב של דפנה טחובר? בעוד חודשים מעטים יעזלו חסכונותיה, בארצות הברית כבר לא תוכל להישאר, אל הארץ היא לא בדיוק יכולה לחזור. אתה רוצה את הילדה לידך? גם היא רוצה לחזור הביתה. בשדות תעופה היא לא יכולה לעבור. לא יכולה לעבור. במטוס עצמו יש קרינה ויש וי-פיי. איך הילדה תחזור לארץ? אני לא יודע, היא תוכל לחזור לארץ רק בתנאי שנמצא מקום בארץ שאין בו קרינה, שאפשר לשים שם צימר או לבנות שם בית שאין בו קרינה. לפי דעתי זה יהיה מתחת האדמה. בקיצור, אין לה מקום על פני כדור הארץ המערבי לפחות. הסיפור הזה מדהים, דובי, אבל אני שואלת את עצמי, אין מדדים פיזיולוגיים, רפואיים, שיכולים להוכיח שיש בעיה? עדיין לא. אני חושב שאושרת, כל עוד ארגון הבריאות העולמי לא ישנה את ההתייחסות שלו למחלה הזו, ספק אם לפחות כאן בארץ מישהו יתחיל לקח אותה ברצינות. ואני שואל את עצמי, מתי נתחיל לראות על הסלולר מדבקה שמזהירה מהסכנות הבריאותיות במכשיר? זה אי אפשר לדעת. זה לא יקרה כל כך מהר, כן. אבל כדאי לזכור, בערך 30 שנה חלפו מאז שהמחקרים הראשונים הצביעו על נזקים ניקוטין, ועד שהתחלנו לראות גם מודעות וגם מודעות על חפיסות הסיגריות. לכן בסיפור הזה בהחלט אפשר לומר, זהירות בכלל לא תזיק. למשל, לא להכניס וי-פיי לבתי הספר. למה אי אפשר למשוך כבלים עד לתחנות המחשב של הילדים, עד ללפטופים? כן. זה דבר אחד קטן. טוב, תודה רבה. עד כאן בירוקרטיה לערב, אנחנו מחכים לסיפורים הטובים והמרגיזים שלכם בטלאול 0546-333377, בפייסבוק, חפשו את המילה בירוקרטיה, עוד בירוקרטיה, בקרוב. תודה רבה.